בוקר טוב לכולם, אנחנו מאוד שמחים להציג בפניכם את התוצאות של אברה לרבעון השני של שנת 2024. תודה רבה לכל המצטרפים למצגת. לפני שנגיע למספרים, אני רוצה להגיד כמה מילים על הרבעון האחרון, על הרבעון השני של שנת 2024. אז קודם כל, ברמת ההכנסות, אנחנו ברבעון הזה מגיעים להכנסות C. זה הרבעון הגבוה ביותר בהכנסות שלנו מאז שיצאנו לדרך. אנחנו גם גדלים בכל הפרמטרים התפעוליים של החברה, אתם תכף תראו, נזכור את הכל. גם בשיעורי הרווחיות שלנו, אנחנו שומרים על שיעורי רווחיות גבוהים, וזאת בעיקר מהסיבה שרמת ההוצאות של החברה נשארת באותה רמה, למרות שהמחזור גדל. כמובן שכל הצמיחה וכל הגידול נובע מהפעילות האורגנית של החברה, וזה התולדה והתוצאה של הסינרגיה שאנחנו עובדים עליה מאוד מאוד קשה, שאנחנו בעצם משתדלים לבוא ללקוחות שלנו ולתת להם פתרון שהוא פתרון הוליסטי שמורכב מכמה טכנולוגיות, ואנחנו מצליחים לעשות את זה על ידי חיבור בעצם בין האנשים ובין הצוותים הטכנולוגיים בחברה. מבחינת מצב השוק, בחוויה שלנו אנחנו רואים שבסך הכל ברוב המגזרים שאנחנו פעילים בהם יש צמיחה והשוק ממשיך לצמוח. אנחנו רואים את זה לפי המדד של כמות המשרות הפתוחות, וכמות המשרות הפתוחות שאנחנו עומדים לגייס היא עלתה בעשרות אחוזים בחודשים האחרונים, וזה מעיד על זה שהביקושים ממשיכים לזרום ברוב המגזרים, כמו שאמרתי. ומגזר אחד במיוחד שאני רוצה להתייחס אליו זה המגזר הציבורי, שבעצם ברבעון האחרון המגזר הציבורי עלה והזיז קצת את מגזר ההייטק ל10% ועלה ל11% מכלל ההכנסות של החברה ברבעון האחרון. דיברנו על זה ברבעונים הקודמים, שמגזר ביטחון ומגזר ציבורי זה שני מגזרים שאנחנו שמים עליהם דגש, ואנחנו כבר מתחילים לראות את ניצני העבודה שלנו בעניין. עוד ברבעון האחרון התפרסם הסקר של חברת STKI, היא מדרגת את אברה כאחת החברות המובילות בשירותי IT בישראל, וזה כבוד גדול עבורנו, זה כבר השנה השלישית ברציפות. מעבר לדירוג הכללי, גם בדירוג של הפעילויות של החברה, אנחנו השתתפנו ב-21 קטגוריות שאנחנו פועלים בהן, מתוכם 14 אנחנו מדורגים כטיר 1. טיר 1 הכוונה היא שזה אחד מהספקים הגדולים באותו תחום, וכמובן אנחנו בכל שכבות הפעילות שלנו, בכל שלושת השכבות, אנחנו מדורגים כטיר 1, גם בסופטוור אינפרסטרקצ'ר, גם במערכות הליבה הארגוניות וגם בפיתוח. וזה המקום להגיד תודה רבה לכל העובדים, המנהלים, מנהלי הפרויקטים שעושים באמת עבודה מאוד מאוד טובה, וגם תודה ללקוחות שלנו. אז אנחנו נעבור עכשיו למספרים ונציג בפניכם את תוצאות הרבעון. נתחיל משורת ההכנסות. בשורת ההכנסות אנחנו עוברים את ה-110 מיליון שקלים. כמו שאמרתי, זה הרבעון C מבחינתנו, זה הרבעון הגבוה ביותר בשורת ההכנסות. זה מהווה גידול של 8% לעומת הרבעון המקביל אשתקד. גם ברווח הגולמי אנחנו עולים, אנחנו מגיעים לרמה של 28, קצת יותר מ-28 מיליוני שקלים, שזה מהווה גידול של 5% ברווח הגולמי, וזה משתרשר כמובן לנושא של שיעור הרווח הגולמי. שיעור הרווח הגולמי נשאר מעל 25%, שזה שיעור כמובן גבוה, וזה כבר מספר רבעונים שאנחנו שומרים על שיעור רווח גולמי גבוה באברה. הרווח התפעולי שלנו, הרווח התפעולי מגיע לרמה של 6 מיליון שקלים, מהווה גידול של 22% לעומת הרבעון המקביל אשתקד. פה אני רק אציין שברבעון הקודם, ברבעון הראשון, אנחנו רשמנו הכנסות של מיליון שקלים כתוצאה מהחזרי מילואים ששייכים לשנת 2023, אז היה ברבעון הראשון איזשהו מיליון שקל רווח חד פעמי שדיווחנו עליו כמובן, אז יש לנו גידול גם לעומת הרבעון הקודם. מבחינת האבידה אנחנו מגיעים לרמה של 12.5 מיליון ש"ח, גידול של 20% באבידה,
נתון נוסף שאנחנו התחלנו להציג מהרבעון הראשון, שזה EBITDA בנטרול IFRS 16. גם פה יש גידול של 12% לעומת הרבעון המקביל אשתקד, ואנחנו מגיעים לרמה של 9.6 מיליון ש"ח. הנתון המעניין בדוחות הכספיים זה הרווח הנקי שלנו. הרווח הנקי גדל יותר מפי 2, 184% גידול ברווח הנקי, מ-1.2 ברבעון המקביל ל-3.5 ברבעון הנוכחי. אנחנו הוספנו פה גם את הרווח הנקי המותאם, והרווח הנקי המותאם זה בעצם, אנחנו יוצאים מהרווח הנקי ומוסיפים את כל הרישומים החשבונאיים שנובעים מהפחתת עודפי עלות ומשערוך אופציות. ואתם יכולים לראות פה את המרכיב הזה, המרכיב החשבוני הזה, שהוא הולך וקטן כמובן עם השנים, וזה מעיד על הקצב של הרווח הנקי של החברה, אם אנחנו מנטרלים את הרישומים החשבונאיים. אז גם ברווח הנקי המותאם, אנחנו מגיעים מרמה של 4.9 ל-6.7, שזה גידול של 36%. אז אם נסכם ואנחנו מסתכלים על התוצאות הכספיות שלנו ברבעון הזה, אנחנו מאוד גאים בהם. יש פה תוצאות, גם צמיחה בשורת ההכנסות, גם גידול ברווח שלנו, בכל שורות הרווח שלנו, ושמירה על רמת הוצאות תפעול. אלו התוצאות שלנו, כמו שאמרתי, אנחנו מאוד גאים בהם. כמה מילים לפני שאנחנו עוברים לנתוני המאזן על תחום ה-AI, או מה שנקרא החדשנות אצלנו באברה. אי אפשר שלא להתייחס לנושא הזה. אנחנו עדיין בשלבים, בכלל, כל השוק, מדברים המון על פתרונות ה-AI, שהם יכניסו איזושהי חדשנות ויקדמו את התחום שלנו. אז אני יכול כבר להגיד לכם שאנחנו מנהלים 3 תהליכים עם לקוחות של הטמעת פתרונות ה-AI שלנו. אנחנו בעצם מטמיעים את הפתרונות ה-AI משני כיוונים. כיוון אחד זה מתוך המערכות המידע הארגוניות, שאנחנו לימדנו את ה-AI, את מערכות הליבה הארגוניות, ואז אנחנו יכולים לשאול שאלה. אתן דוגמה, אם אני רוצה לקבל דוח על נתוני מחלקה מסוימת בארגון, הייתי מבקש ממחלקת ה-IT שיכתבו לי עוד דוח BI. מחר בבוקר, ברגע שאני מטמיע את המערכות האלה, אני לא צריך לבקש את הדוחות האלה, אני שואל שאלה בעברית, והיא מתורגמת כבר לאותו דוח או לאותו נתון, שולפת את אותו נתון שאני שאלתי עליו. אז זה דבר אחד. הכיוון השני שאנחנו עובדים עליו, זה ללמד את המודלים של ה-AI, את ה-unstructured data, זאת אומרת, אותו מידע שנמצא באתר האינטרנט, אותו מידע שנמצא בקבצים של הארגון, אנחנו מלמדים את המודל, את המידע הזה, ואז זה מאפשר לשאול שאלה. זה מאוד רלוונטי לארגונים שיש להם אתרי אינטרנט, שנכנסים הלקוחות ורוצים לשאול שאלה או לחפש מידע. אז היום זה עובד חלק מהאתרים מאוד קשה. מחר בבוקר, ברגע שאנחנו מטמיעים את הפתרונות שלנו, הלקוח נכנס לאתר, שואל שאלה ומיד מקבל את התשובה. זה בעצם שני הכיוונים שאנחנו פועלים בהם, ומשתדלים לתת ללקוחות שלנו את הפתרון הכולל בתחום הזה של AI. אני מקווה שבעתיד אנחנו גם נראה יותר ויותר הכנסות מהותיות מעולם התוכן החדש הזה. אז עד כאן לגבי התוצאות התפעוליות. אני אזמין עכשיו את נועם זיו, סמנכ"ל הכספים, לדבר על התזרים ועל כמה נתונים מהמאזן. בבקשה, נועם. בוקר טוב, שלום לכולם ותודה רבה לשי. כפי ששי אמר, מספר מילים על המאזן ועל תזרים המזומנים, ונתחיל בשורה הראשונה, שורת המזומנים שלנו, שכפי שאתם רואים, גדלה בהשוואה למה שהיה בסוף השנה. המזומנים האלה עומדים לרשותנו לטובת המשך יישום האסטרטגיה של הרכישות, וכל עוד הם עומדים כרגע והיתרה שלהם היא גבוהה מהחוב הבנקאי, אנחנו בעצם נהנים מהכנסות מימון בפועל בהשוואה להוצאות מימון שהיו לנו ברבעון המקביל אשתקד. החוב הבנקאי, כמו שאמרתי, הולך וממשיך לקטון. היחס השוטף שלנו שומר כבר מספר רבעונים על בסביבות ה-1.5, 1.4. ההון העצמי עלה מ-300 לכמעט 350 מיליון שקלים בשישה חודשים של 2024, חלק בזכות ההנפקה הפרטית שנערכה במהלך הרבעון הראשון, וחלק כמובן בהמשך לרווחיות שהצגנו בששת החודשים. שיעור ההון למאזן עלה והגיע ל-57%. מבחינת תזרים המזומנים, תזרים המזומנים מפעילות שוטפת ברבעון הנוכחי הוא שלילי. יש לכך שתי סיבות עיקריות. סיבה אחת, בעצם אנחנו השלמנו תשלום אחרון
שקשור לאחת הרכישות שביצענו, תשלום שלא השפיע על הרווח והפסד, אבל השפיע על תזרים המזומנים שלנו. וההסבר השני, כפי שהזכרתי והסברתי ברבעון הקודם, הרי בסוף השנה הקודמת מיזגנו 3 חברות לתוך אברה, מיזוג שאמור לייעל אותנו תפעולית ולשפר את התוצאות, אבל היה כרוכים בו גם בעצם הסבות של הסכמים עם לקוחות גדולים, זה תהליך שאורך זמן. ברבעון הקודם עדכנתי שאנחנו לקראת סיום התהליך ונשלים אותו ברבעון השני, ואכן השלמנו אותו, וברבעון השלישי אנחנו בעצם רואים כבר כניסה של כסף, ושארית הכסף תגיע עם חלקה ברבעון הזה, חלקה ברבעון הבא, ובזה נסיים את תהליך המיזוג. עד כאן להיום, אנחנו כבר חוזרים לשאלות ותשובות.